טוב, אז שלום, אני יוסי יהושע, אני הכתב הצבאי של ידיעות אחרונות ואני אדבר איתכם אה, היום על שאלה, אני חושב שהיא הכי מעניינת, האם ישראל ערוכה והאם היא יכולה, והאם היא תנצח אה, במלחמה אה, הבאה? שאלה די מורכבת שהתשובה עליה בניגוד למה שנדמה לא ממש ברורה אז בואו נתחיל באיומים שמפניהם ניוצבת מדינת ישראל אנחנו מתחילים עם איראן, עם איראן זו שמחמשת את סוריה, את חיזבאללה וגם את ג'יהאד איסלאמי וחמאס מה שאנחנו אוהבים לומר בגדול ראש ציר הרשע משם היא מספקת אמצעי הלחימה לכל ארגוני הטרור, וממש בימים אלה אנחנו רואים את התעצמות המערכה שלנו קודם כל מול הגרעין האיראני, לפי פרסומים זרים, ראינו באחרונה איך אנחנו, איך ישראל מצליחה לתקוף את מתקני הגרעין, אבל אם כאן אנחנו רואים איזשהו הישג מסוים, די משמעותי וטוב של ישראל, אז אנחנו נסתכל על מה שקרה בשנים האחרונות בחיזבאללה, כי איראן הצליחה להפוך את חיזבאללה לאיום המשמעותי והדרמטי ביותר על מדינת ישראל. הנתון המדהים הבא, שימו לב אליו, כ-150 אלף רקטות מסוגים שונים יש בידי חיזבאללה. זה ארגון שממש היום לפני 14 שנה, אז נפתחה מלחמת לבנון השנייה, עמד על כ-30 עד 40 אלף רקטות. וכשאנחנו מדברים על רקטות של חיזבאללה, על 150 אלף רקטות, יש שם רקטות ארוכות, מדויקות, כבדות משקל, שמגיעות כמעט עד כל נקודה אה, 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 במדינת ישראל שנסראללה ירצה אה, לשגר אותם, ולמעשה האיראנים באמצעות המימון שלהם והחימוש שלהם אה, את חיזבאללה הפכו אותו למפלצת שמהווה את האיום האסטרטגי המשמעותי ביותר על מדינת ישראל. איום כזה של היקפים כאלה של רקטות, אין שום מדינה בעולם שמאוימת בצורה כזו. לכן כשאנחנו נסתכל על המערכה הבאה, איך היא בכלל תיראה? גם אם ישראל השתפרה באופן דרמטי בהיקף המטרות והחימושים והיכולות שלה מאז 2006, אז המצב היה באמת קטסטרופלי, אנחנו לא באמת נדע להתמודד מול יכולת אש כזו, מול היקפי ירי שמדברים על בין 1,500 ל-2,000 רקטות ביממה. כמה סוללות כיפת ברזל יש לנו? תשע סוללות כיפת ברזל בלבד. האם תשע סוללות כיפת ברזל יספיקו לנו כדי לספק את ההגנה על כל העורף הישראלי? ברור שהתשובה היא לא. על מי נגן? על חיפה? על בסיס רמת דוד, על בסיסי חיל האוויר אחרים, על רעננה, על כפר סבא, על תל אביב? לא. ועדיין לא דיברנו על כך שברגע שתיפתח אותה מערכה מצפון, תיפתח גם מערכה דרומית, מעזה, כי הירי יהיה במקביל, וכמובן מסוריה, כי חיזבאללה סייע לסורים במשך כל השנים האלה, וברור שגם משם יבוצע הירי לעבר מדינת ישראל. ומה מדינת ישראל עשתה בשנים האלה? לא ממש נערכה כמו שצריך לאיום הזה. לא התאמנה, לא א, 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 בגלל קיצוץ א, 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 בתקציב, לא קנתה את כל המיירטים שהיא צריכה לכיפת ברזל, ולא את כל הסוללות, ולא את שרביט קסמים, ולא ביצעה את המיגון שהיה צריך לבצע א, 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 לתושבי הצפון, לבתים של תושבי הצפון. ומכאן ברור לנו שגם אם אנחנו נדע לתת מכה משמעותית על חיזבאללה, אוקיי? ואנחנו נדע לפגוע בהם בצורה באמת משמעותית, כי שיפרנו את יכולות האוויר שלנו, ושיפרנו את המודיעין שלנו, ושיפרנו את כל תחומי התקיפה. בסיפור הניצחון, שזו השאלה המרכזית שלנו היום, לא נוכל לספר לעצמנו סיפור ניצחון כאשר טילים של חיזבאללה יפלו פה על העורף הישראלי. וברגע שהפריימינג יהיה על בניינים ברמת גן ובגבעתיים ובתל אביב של טילים שנוחתים על בניינים ומפרקים אותם, שום סיפור ניצחון לא נוכל לספר לעצמנו. וזה רק בהיבטים של הרקטות. הסוגיה השנייה שנסראללה מדבר עליה בערך משנת 2011, סוגיית כיבוש הגליל. אותו רעיון שבו הוא מח... שולח את הכוחות הקרקעים שלו להיכנס ליישובים צמודי הגדר Uh, בצפון. וזה לא רצועת עזה. כל מי שמטייל בצפון וכל מי שרואה את uh, איך פרוסה, איך פרוסים הכוחות ואיפה חיזבאללה יושב על הגדר, מבין שהוא יכול להיכנס מחר בבוקר לכל לכ יישוב שהוא רוצה ממטולה ואביבים ושטולה. מאוד פשוט להחדיר כוחות קרקעים וזאת תהיה התפיסה שלו. הוא לא ימתין לנו כמו ב-2006 עם הכוחות שלו. בשמורות הטבע. הוא הולך למהלך התקפי אחר. מהלך התקפי שבו הוא שולח את הכוחות הקרקעיים להשתלט על אותם יישובים, והוא יחזיק בהם במשך מספר ימים עד שאנחנו נשחרר אותם. האם זה מסובך? לא. תעלו לצפון, תטיילו, תראו את קו הגבול, תראו מה, אם יש בעיה להיכנס ממרון ארס ליישוב אביבים. מאוד פשוט, קל מאוד לקחת אותו. לכן אנחנו נראה כאן גם מהלומות אש וגם את כיבוש הגליל ואנחנו נראה כאן חוויה שאני בספק אם מדינת ישראל מבינה בכלל לקראת מה היא הולכת. אנחנו עכשיו בעידן הקורונה, אז אם אני אסתכל, אם אני אנתח את, ה, את התוצאות של המערכה הבאה, זו תהיה קורונה בריבוע, לא פחות במספר הנפגעים, במספר האבדות, בנזק כלכלי שיגרם למשק ולכן אני חושב שישראל לא ערוכה, לא מוכנה והדבר שמאוד מטריד אותי זה שמקבלי ההחלטות לא מדברים על הסוגיה הזו. למה? כי גם להם יש את הדילמה שלהם והדילמה שלהם היא האם להעצים את האויב, האם לדבר על האיום, כי אם נדבר על האיום ונגיד שיש לנו פערים בסוללות כיפת ברזל, במיירטים, בכוחות הקרקעים שלא מתאמנים, מה יקרה? האויב יתעצם וירשה לעצמו לבצע עוד מהלכים כאלו ואחרים. ולראיה, כששואלים מי מרתיע את מי, האם אנחנו מרתיעים את חיזבאללה או חיזבאללה מרתיע אותנו, אז אני אקח אתכם לאירועים האחרונים שהיו ב-1 בספטמבר, שבו חיזבאללה מבצע ירי לעבר אמבולנס של צה"ל. באביבים, למרבה המזל אין נפגעים. מה ישראל עשתה? ביימה אירוע שבו מסוק נוחת, כאילו יש לנו פצועים, כאילו ואז מפנים אותם לבית חולים רמב״ם, וכל זה במצג שווא, לצד השני, תראו, תראו, יש לנו נפגעים, אתם יכולים לעצור. מדינה שמרתיעה ארגון טרור לא מתנהגת בצורה כזו. לא מתנהגת בצורה כזו, במיוחד כשאנחנו יודעים איפה החוליות נמצאות של חיזבאללה והיינו יכולים לתת מכה משמעותית ויש לנו גם את כל הלגיטימציה לעשות את זה. אז נכון, נסראללה מסובך כלכלית בלבנון ויש שם בעיות כאלו ואחרות וזה לא הזמן וספק מאוד אם הוא בכלל יחשוב על זה, אבל לא זו השאלה. השאלה אם אנחנו מוכנים למערכה, לא אם יש לו כוונה, מול הכוונה זה בסדר, נכון או לא רוצה עכשיו. אבל השאלה היא רמת המוכנות, ובתשובה לשאלה האם רמת המוכנות שלנו מספיקה לעימות הבא, למלחמה הבאה, אז התשובה היא חד משמעית לא, ואת זה מדינת ישראל צריכה לשפר בתקופה הקרובה, בשנים הקרובות. עכשיו זה אתגר מאוד מאוד משמעותי, כי אין תקציב, כי יש משבר קורונה, אבל חשוב מאוד שהציבור הישראלי ידע מהו האיום ולמקרת מה אנחנו צריכים להתכונן. תודה.